עיריית חולון כבר פרצה לא מעט דרכים, והיא נחשבת לגוף המאמץ תפיסות חדשניות שלא תמיד הולכות עם הזרם. קודם כל, אני מסיר את הכובע בפני כולכם. הפעם הוחלט שלא לערוך לעובדים כנס עבודה ארוך עם הרצאות פרונטליות שנראה בערך כך, אלא לאמץ את המשחק ככלי חדשני ואפקטיבי להעברת ידע מקצועי לעובדים. להעביר תוכניות עבודה בצורה יבשה, לא תמיד אנשים קשובים. כשאתה עושה משהו לא שגרתי, אז הסבירות שהם יקלטו גבוהה יותר מאשר שאתה מעביר את זה בצורה פרונטלית ויבשה. לא רק המידע, אלא גם מה שמאחורי המידע. ובעיניי זה מאוד מאוד חשוב. מאחורי המידע יש את אותה עבודה משותפת, הביחד. אנשי האגף לתכנון אסטרטגי בעירייה חברו לחברת משחק החיים, וכך נולד כנס משחקים להצגת תוכניות עבודה. מה הנושא החשוב ביותר אותו בודק מכון הבקרה? המשימה שהוטלה על העובדים, כל מנהל יציג את עיקרי תוכניות העבודה שלו לשנת 2013 באמצעות משחק, וינסה להעביר את המסר שלו לשאר העובדים באגפים השונים. מטרת המשחק לזהות את הייחודיות והזהות של בתי הספר היסודיים בחולון. כל קבוצה יש לה ארבעה רמזים, כשהם מאחדים את ארבעה רמזים, הם מגלים את הנושא המרכזי שהוא נושא ביטחוני. אנחנו רוצים להעביר להם בעצם את המסר של הקושי בתכנון לעוד 30 ו-40 שנה. נפתחו לאחרונה 6 מסעדות ובתי קפה חדשים. וואלה, איזה קבוצה זאת? זה, נפלת על הקבוצה הכי טובה פה בעצם. לקראת הכנס הושקעה עבודה רבה מצד העובדים כדי להכין את המשחק הראוי. זה לקח הרבה מאוד זמן, כי הקמנו צוותים וצוותי עבודה עבדו, והיה brainstorming, היו כל מיני רעיונות, גיבשנו את דרך ההצגה הזאת. במנהל הכספים, למשל, בחרו להציג את מגדל התקציב באמצעות משחק זיכרון. אירועים במדבר. יפה מאוד, יפה מאוד. רגע. עכשיו יהודה צריך להחליט מי מבין השתיים ייכנס לתקציב ומי יישאר בחוץ. הרעיון הזה מקסים, כי ככה אנחנו בעצם יודעים איך מתקצבים כל דבר ודבר בעירייה. במנהל התשתיות הציגו תוך כדי משחק באולינג את הפרויקט המתוכנן שלהם, ניצול החולות לצורכי פנאי ומשחק. מכיוון שהייתי לחמישה כדורים, הם צריכים עכשיו להמציא חמשיר שקשור בנושא של קיימות. חולות משמרים בחולות, בחולות מקוויתים בחולות. זה שונה מכל הכנסים הקודמים שהיו לנו בתחום הזה, מאוד מעניין. וכמובן שכיף, כיף להעביר את זה בצורה של משחקים ולא בצורה הרגילה. הכרתי אנשים במחלקות אחרות, אנשים שאנחנו לא באינטראקציה יומיומית איתם, ויצא היום להיפגש עם כולם. נקווה שנהנתם, ובגלל שהייתם... רגע, 2,000 שקל! הקבוצות צברו שטרות כסף מדומים על פי הישגיהם במשימות, וכמובן, בסוף, הייתה גם קבוצה זוכה. סך הכל זה היה באמת כיף, באמת חוויה.